פעם אחת, בעיר אחת, לא גדולה במיוחד, עיר רגילה לגמרי, חיו שני תאומים, אדם ומוניקה. באותו יום שעליו נספר, יום רביעי, חגגו שניהם יום הולדת. היה זה יום ארוך מאוד ומעייף מאוד. אורחים רבים באו, אפילו סבא וסבתא הגיעו מהכפר הקטן שלהם שנמצא רחוק רחוק, כמעט בקצה העולם. הילדים השתוללו מרוב התרגשות ולא הפסיקו גם כשהאורחים עזבו. התאומים התחילו לפתוח את המתנות, והיו המון מתנות. פיגיון פיראטים, מגדל שעון עתיק וקטן שהשמיע דינדון כל שעה עגולה, ואפילו סנאי אמיתי עם זנב פרוותי שרץ בלי הפסקה על גלגל מסתובב. מוניקה לא הסכימה בשום אופן לפשוט את הסמלה הלבנה החגיגית, והמשיכה להתייפייף מול המראה עם המטפחת הלבנה שלה, שעליה רקומה ספינה כחולה. אדם בינתיים מתח ומתח את החץ בקשת החדשה שלו. אמא לא הצליחה להשכיב את התאומים לישון, וביקשה עזרה מאבא. ילדים, אמר אבא, אם אני לא רואה אתכם, צ'יק צ'ק במיטה, שכובים, מחוסים ומוכנים לשינה, אני לא מספר לכם סיפור אגדה. הילדים זינקו מיד למיטה, למרות שהם די התפלאו. זאת הייתה אמא שתמיד סיפרה להם אגדות לפני השינה. זהו, מוכנים, אמר אדם, והסתיר מתחת לכרית את נרתיק חיצי הכסף שהעניק לו סבא במתנה. אבא, ספר לנו אגדה, בבקשה ספר לנו, אבל אגדה אמיתית, בלי להמציא, ושיהיו הרפתקאות וקרבות, כי זאת אגדה של אבא. אבל גם שיהיו שם גם נסיך ונסיכה ואהבה וחתונה בסוף, דרשה מוניקה והחזיקה חזק חזק ביד את הטבעת עם האבן המנצנצת שהעניקה לסבתא במתנה. טוב, הסכים אבא, והתחיל לספר את האגדה של אבא. פעם אחת, בעיר אחת, לא גדולה במיוחד, עיר רגילה לגמרי, חי עם אמא ואבא ילד בשם אדם. בחופשת הקיץ בילה אדם עם סבא וסבתא בכפר קטן שנמצא רחוק רחוק, כמעט בקצה העולם. אדם כבר ביקר בכפר הזה, אבל זה היה ממש מזמן, בקיץ שעבר. אז הוא היה עדיין קטנצ'יק. בקיץ ההוא הזדמן לו להכיר את השכנה שהפכה לחברה שלו. הייתה זו ילדה בשם מוניקה. הם עשו כיף חיים ביחד. בקיץ הזה, ברגע שאדם הגיע לכפר, הוא רץ אל מוניקה. כמה שהם שמחו להיפגש. הם מיד התחילו לתכנן איך ילכו לדוג דגים באגם, לאסוף פטריות, לשחק משחקים וליהנות יחד. צריך לומר שהכפר הזה, בקצה העולם, גם הוא היה רגיל לגמרי. אולי חוץ ממגדל השעון העתיק שניצב בסופו, ועשב הספיק לחסות כמעט את כולו. כן, לא רחוק ממגדל השעון, עמד עץ אלון אדיר מימדי. אדם אהב מאוד הרפתקאות, ולכן בראש רשימת הדברים הכיפים שרצה לעשות הקיץ, החליט לצאת למסע אל מגדל השעון המסתורי. וכידוע, כשיש החלטה, צריך למלא אותה. למחרת, בשמונה בבוקר, קבעו אדם ומוניקה להיפגש ליד עץ האלון הגדול. מאוחר! צעק אדם וקפץ מהמיטה. הוא התלבש במהירות, צחצח שיניים, שטף פנים ורץ לכיוון הדלת. לאן זה אדם? שאלה סבתא. מה עם ארוחת הבוקר? אין לי זמן, מוניקה מחכה לי במגדל השעון. אמר אדם, ולא שכח לקחת איתו את נרתיק החיצים והקשת. לכו תדעו מה מצפה לו בדרך. סבא הרים את מבטו מגלגלי השיניים והברגים שבהם מתעסק. צריך להסביר אולי שסבא היה שען מחונן שידע לתקן שעונים מכל הסוגים, ואפילו, אבל זה סוד, שעונים גדולים. כמו זה ממגדל השעון. סבא חייך במסתוריות והנהן בראשו. אולי הוא רצה לומר משהו לנכד שלו, אבל כבר לא ראו את עקבותיו. השעון דינדן שמונה ואדם הגיע מתנשף כולו אל עץ האלון.
שם חיכתה לו מוניקה בסמלה לבנה יפה ועם מטפחת לבנה שעליה רקומה ספינה כחולה. בידה החזיקה תפוח גדול שבדיוק התכוונה לנגוס בו. שלום מוניקה, אני לא התעוררתי בזמן, אפילו ארוחת בוקר לא הספקתי לאכול, אמר אדם. אני לא הספקתי, אבל לקחתי איתי צעידה לדרך, אמרה מוניקה, והחביאה את התפוח הגדול שלה בכיס. ולמה את כזאת יפה ומגונדרת היום? שאל אדם בחשד. כי היום זה יום ההולדת שלי, הודיעה מוניקה. ושלי יהיה רק בעוד שנה, כי חגגו לי ביום רביעי שעבר. טוב, טוב, בואי, קדימה. פקד אדם והילדים רצו אל המגדל. איזו אכזבה. על שער, על המגדל, היה תלוי מנעול ענק, ישן וחלוד. מה, איך ניכנס? אין לנו מפתח, אמרה מוניקה. אני צריך לחשוב, אמר אדם. תחשוב, אמרה מוניקה, והוציאה את התפוח מהכיס. הילדים חזרו אל האלון, התיישבו תחתיו, ואדם התחיל לחשוב. חשב, חשב, אבל שום פתרון לא נחשב לו. לפתע נשמע רשרוש מלמעלה, ועל הילדים נפלו עלים, קליפות אגוזים ותותי בר יבשים. מה זה צריך להיות? שאלה מוניקה. מי זה לכלך לי את השמלה החדשה? הילדים הרימו את הראש, וראו סנאי גדול ופרוותי שהציץ מתוך חור בעץ. אני אראה לך מה זה ללכלך, צעק אדם. איזה סנאי חמוד, אל תפגע בו, אולי יש לו שם קן עם גורים קטנים, עצרה אותו מוניקה. קן יש רק לציפור, וזה סתם חור בעץ שסנאים שומרים בו אוכל, הסביר אדם החכם. ואני לא אפגע בו, אני רק רוצה לראות מה הוא מסתיר בחור. הוא התחיל לטפס על גזע העץ. הסנאי זינק החוצה מאחור וטיפס על ענף גבוה, משם הביט בחשש על הילד. אדם הגיע לחור והציץ פנימה. מה לא היה שם? מחסן שלם. הסנאי כנראה התכונן לחורף ארוך. היו שם אגוזים מכל הגדלים, תותי פר יבשים, פטריות ואפילו... מפתח! צעק אדם. הוא הכניס את היד עמוק עמוק לתוך החור שבעץ, והוציא משם מפתח ענק, ישן וחלול. זה המפתח למגדל, אני בטוח! צעק אדם בהתרגשות וקפץ למטה. זה לא בסדר, אמרה מוניקה. זה המפתח של הסנאי. יוצא שאנחנו גונבים אותו. אנחנו רק נפתח את הדלת ואחר כך נחזיר, הרגיע אותה אדם. לא, זה עדיין לא בסדר, אמרה מוניקה. הנה, כך, שים את זה בחור של הסנאי, אולי זה ישמח אותו. ויושיטה לאדם חצי מהתפוח הגדול שלה. את החצי השני היא כבר זללה. ושקית כמעט מלאה באגוזים שהביאה מהבית. אדם טיפס שוב על העץ והכניס את הכל לחור. לבסוף פסו הילדים בחזרה אל המגדל. הסנאי ליווה אותם במבט מרוצה, נופף בזנבו לשלום ושב להסתתר בחור שבעץ. כשהגיעו לשער, אדם הכניס את המפתח לחור המנעול העתיק. סובב אותו בכל הכוח, עד שהשער נפתח. הצלחנו! צעקו הילדים. זה המפתח הנכון! אנחנו במגדל! הילדים אחזו יד ביד ונכנסו למגדל. היה חשוך מאוד. רק כמה קרני אור בודדות חדרו פנימה מבעד לזגוגיות הצבעוניות והאירו את המדרגות הלולייניות שהובילו למעלה. חריקות נשמעו ברגע שהילדים דרכו על המדרגות. לבסוף, הם הגיעו לחדר רחב וריק. התקרה בכיפת המגדל הייתה עשויה זכוכית צבעונית, ועליה דמויות של אנשים בלבוש עתיק וציפורים שחורות וגדולות. על הקיר הורכב מנגנון כלשהו שזמזם, חרק והסתובב. זה המנגנון של השעון שבחוץ, זה של המגדל, נחשו הילדים. ובאמת, היה זה שעון עם מנגנון קפיצים, ברגים וגלגלי שיניים ואפילו מטוטלת כבדה. יותר מכל, התפעלו הילדים למראה תמונה עתיקה שהייתה תלויה על הקיר שממול. בתמונה ראו פרש ועלמה רוכבים על סוס לבן ביער אל טירה עתיקה. הילדים בחנו זמן רב את התמונה. גלגלי השיניים הסתובבו בחריקה איטית. השעון דנדן והתמונה התחילה לזוז הצידה, ומאחוריה התגלתה דלת ברזל כבדה. עוד דלת, אבל לאן היא מובילה? הרי אנחנו בקומה האחרונה במגדל, אין כלום בחוץ, לא? התפלה מוניקה. בואי ננסה לפתוח אותה עם המפתח שלנו. אדם הכניס את המפתח לחור המנעול וסובב אותו פעמיים. המפתח שוב התאים. איזה מזל שמצאנו אותו. אולי הוא פותח את כל הדלתות בעולם, אמר אדם. צריך לנסות לפתוח איתו את תיבת הכלים הגדולה של סבא שתמיד נעולה. ראיתי בתוכה פעם קשת אמיתית עם חיצים מכסף. או, את קופסת התכשיטים של סבתא שתמיד נעולה. ראיתי בתוכה פעם טבעת זהב אמיתית עם יהלום נוצץ, חשבה מוניקה. יותר לא הספיקו לחשוב, כי הדלת נפתחה לאט בעצמה בחריקה גדולה. ופתאום,
כוח אדיר דחק את הילדים אל מחוץ לחדר, ולפני שהבינו בכלל מה קורה, הם עפו למטה. הם עפו בחושך מוחלט, די הרבה זמן. בשיא המהירות, זהו, אוי, זה הסוף שלנו, אנחנו עומדים להתרסק, נבלו הילדים ושוב עצמו את העיניים, בום! והילדים נחתו על משהו רך מאוד. הם פקחו לאט לאט את העיניים, וגילו שהם יושבים בתוך ערימת קש על עגלה שרתומה לסוס קטן. זאת הסיבה שהילדים לא התרסקו. הם נפלו ישר לערימת הקש. אדם ומוניקה קפצו בקלות מהקש לאדמה והסתכלו סביב. הם עמדו ליד מגדל השעון המוכר, אלא שכל מה שסביבו היה שונה מאוד. לא היה עשב גבוה, לא עץ אלון. המגדל עמד במרכז רחבה מרוצפת של כיכר שוק. מסביב נראו בתי אבן נמוכים, כמעט זהים אחד לשני, ורחובות עקומים הובילו לכיוונים שונים מתוך הכיכר, ורק אחד מהם, רחב וגדול, הוביל לטירה גדולה ומבוצרת. החומות המשוננות והגבעות הקיפו את הטירה, את כל הבתים ואת כיכר השוק. בפינות הזדקו צריחים, ומפעם לפעם נראו שם שומרים לבושים בשלל צבעים, עם כידונים וקשתות. למעלה התנופפו דגלים צבעוניים, ועליהם משום מה סרט שחור שמסמל אבל. בכל מקום התרוצצו אנשים לבושים בבגדים עתיקים משונים. סוחר נקש בקווקווי עץ והחזיק סל עם פטרוזיליה, אופה בסינר לבן, כולו קמח, יצא עם שרשרת בייגלח טריים על הצוואר מהמאפייה שלו. אישה בחצאית רחבה ובמטפחת ראש סחבה באוזן ילד עקשן. נגר בגרביים גבוהות ומכנסיים קצרים, חלף במהירות עם תיק שמתוכו הציצו פטיש ומסור. אדון נכבד טייל בחליפה מהודרת ובכובע משולש, סוסים משכו קרקעות בדהירה, אנשים עסקו בעניינם ואיש לא שם לב לשני הילדים שעמדו, ולא האמינו למה שראו ביניהם. Thank you.
לפתע הם שמעו תרועות חצוצרה והכיכר התמלאה המון אדם. לכיכר נכנסה מרכבה עם כרוז מלכותי עם חצוצרה, לבוש בהידור ואיש מבוגר בלבוש שומר. הקשיבו, הקשיבו! אסון גדול קרה בחצר המלך. הנסיכה נעלמה מהארמון המלכותי בזמן טקס האירוסים עם הנסיך. גם הנסיך נעלם. יכול להיות שהם נחטפו. אוי ואבוי, קרא מוניקה. אנחנו מודיעים על האסון הנורא הזה מדי יום כבר 3 שנים ו3 חודשים. אוי, מסכנים המלך והמלכה, כמה שהם סובלים! זעקה אישה שעמדה ליד בכיסוי ראש מצחיק מתחרה ונגבה את עיניה במטפחת. 3 שנים ו3 חודשים? אני לא זוכרת את עצמי לפני 3 שנים, לחשה מוניקה. כי היית ממש קטנה, אמר אדם. הוא היה גדול ממוניקה רק בקצת, אבל החשיב את עצמו בוגר מאוד. למען המלך, כל מי שיודע משהו או חושד במישהו, חייב להודיע מיד לי, לראש המשמר המלכותי, המשיך האיש במרכבה. אם מישהו ראה טיפוסים חשודים בממלכה שלנו, עליו להגיע מיד אליי, ראש המשמר המלכותי. אנחנו נתפוס אותם, נכלא אותם בצינוק ונענה אותם עד שהם יגלו לנו איפה הנסיך והנסיכה שלנו. ומי שימצא את הנסיך והנסיכה יקבל פרס מלכותי. היי, הנה 2 טיפוסים חשודים, צעק גבר בשחור עם אף מעוקל שדמה למקור של ציפור ובמבט מאושה הצביע לילדים שעמדו לידו. ההמון התלחש בזעם והתרחק מהילדים כך שאדם ומוניקה נותרו לעמוד באמצע הכיכר. מה, אף פעם לא חשבתי שאני טיפוס חשוד, התפלא אדם. בהתחלה אתה נראה חשוד, אבל כשלומדים להכיר אותך, אתה בכלל לא חשוד, הרגיעה אותו מוניקה. תפסו אותם, ציווה ראש המשמר המלכותי, ולפקודתו התנפלו האנשים על הילדים. בואי נברח, לחש אדם למוניקה, ושניהם פצחו בריצה. אדם תמיד רץ מהר יותר מכל החברים, הבנים והבנות. אבל זה דבר אחד לרוץ מהר כשמשחקים תופסת בחצר, ודבר אחר לגמרי שחבורה שלמה רודפת אחריך ומנסה לגרור אותך לצינוק, כי חושבים שאתה טיפוס חשוד. ולא ברור איך הסתיים כל הסיפור הזה, ובדיוק בגלל זה הוא אחז חזק בידה של מוניקה ורץ ככה, שיצאו ניצוצות. הם רצו לכיוון שער העיר שהיה פתוח, אבל כבר התחיל להיסגר. חייבים להספיק, להספיק לפני שהסורגים ירדו עד הסוף. הם הגיעו לשער שבו עמד שומר. השומר הפיל את הגידון וזינק לעבר, אבל הילדים התחמקו ממנו, והספיקו בשנייה האחרונה להחליק מתחת לרשת הסורגים. רגע לפני שהיא נגעה באדמה. בלי להתעכב הם המשיכו לרוץ על הגשר הצר מעל התעלה שהקיף את הטירה. הגשר התחיל להתרומם. באופן כזה ניסו למנוע מאנשים להיכנס או לצאת מהטירה. במקרה שלנו, לצאת. אבל זה לא הצליח. למזלנו, הילדים הספיקו לקפוץ ממנו ולרוץ בכל הכוח לכיוון היער האפל. הם לא הביטו לאחור, ולכן לא ידעו אפילו אם ממשיכים לרדוף אחריו. עד שנכנסו אל היער והתחבאו בשיחים סבוכים. רק אז עצרו, סוף סוף, והקשיבו בשקט. לא, אף אחד לא רדף אחריהם. הצלחנו לברוח, אמר אדם והתנשף. אוי, איפה אנחנו? הסתכלה סביב מוניקה. בתוך היער? זה יער קסום? ברור. מה, זה יער מאוד קסום, הסכים אדם. מה, איך נחזור הביתה? אני מוכרחה לחזור עד הערב הביתה, כי יבואו אורחים, הרי זה יום ההולדת שלי. ומוניקה, שהתיישבה על בול העץ, התחילה לבכות. לא, אל תפקי, ביקש הילד. אסור לנו לחזור אל הטירה, חייבים להמשיך ללכת. אולי נפגוש מישהו שיעזור לנו לחזור הביתה? וממשיכו לאט לפסוע בשביל שביער. היער היה אכן יער קסום, אפל ומסתורי. הילדים היו מוקפים עצי אלון גבוהים שרשרשו מעליהם, כאילו לחשו משהו זה לזה. מתוך ספחי השיחים נשמעו גם כן רשושים משונים. ינשוף קרה בקול כועס, צללים שחורים חלפו למעלה. מוניקה נורא פחדה, וכל הזמן החזיקה את ידו של אדם.
וצעדו, ופתאום הגיעו לקרחת יער גדולה, שבמרכזה ניצבה בקתה עקומה. מעניין מי גר שם, לחשה מוניקה. כנראה מכשפה בודדה, ענה אדם בלחש. מכשפות בדרך כלל גרות בבקתות ישנות ביערות אפלים. אז רגע, אולי לא כדאי לנו ללכת לשם? באגדות המכשפות תמיד אוכלות ילדים, שאלה הילדה בפחד. טוב, יש כל מיני מכשפות. אולי המכשפה הזאת לא רעבה, הציע אדם בחשש. הם התקרבו לבקתה, פתחו את הדלת ונכנסו. הבקתה הייתה ריקה. כן, זאת הייתה הבקתה של מכשפה, אבל מכשפה יוצאת דופן. על האש באח נתלתה קדרה עם תבשיל שעדיף ריח טעים. בפינה ניצב מטטי זרדים חדש. במזנון מאחורי זכוכית היו קערות חמר עם שיקויים. על מדף מעל האח שכף חתול פרוותי שליקק את עצמו. החדר היה מסודר, מצוחצח ונעים ביותר. מפה לבנה נפרסה על השולחן העץ, ועליה אגרטל עם פרחי יער. לפתח ערכה דלת הכניסה. הילדים הסתובבו לאחור וראו זקנה שדומה למחשפה מהאגדות, עם בגדים מסמורטטים כאלה, שיער סיבה שמזדקר לכל הצדדים, פרצוף מלא קמטים ואף עקום. אבל משהו היה מוזר. מתחת לגבות האפורות היו עיניים כחולות וטובות. רוח גלגלה אתכם לכאן? שאלה בכל קודר המכשפה. שום רוח, אנחנו הגענו בעצמנו. מה, את באמת מכשפה? שאלה מוניקה בזירות. כן, אני מכשפה. מכשפה בודדה, ענתה האישה בעצב. מה, ואת מתכוונת לאכול אותנו? התחבא מוניקה מאחורי גבו של אדם. לא, אני לא אוכלת ילדים, חיכה המכשפה. אני מכשפה בודדה וטובת לב. רק רגע. נדמה לי שראיתי אתכם. כן, זה אתם שברחתם בריצה מהטירה. המשמר המלכותי רדף אחריכם. כן, הם חושבים שאנחנו טיפוסים חשודים, ואנחנו לא. אנחנו סתם ילדים שנפלו ממגדל השעון, ענה אדם. מגדל השעון? התרגשה המכשפה. אז זה אתם. לא, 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 לא. זה לא אנחנו. אנחנו לא טיפוסים חשודים. אנחנו סתם ילדים רגילים. ובבקשה ממך, אל תגלי לאף אחד עלינו. בבקשה, בבקשה, מכשפה בודדה וטובה. נבלה מוניקה. לא, אל תפחדו. אני התכוונתי להגיד, אתם אלה שחיכיתי להם. אני זקוקה לעזרתם, קרא המכשפה. מה? איך אנחנו יכולים לעזור לך? התעניינו הילדים. מה, את בצרה? הרשו לי לספר לכם את הסיפור העצוב שלי. את כל מה שקרה לי, אמרה המכשפה בעצב. חייתי בשמחה, ובאושר עם אבי ואימי, המלך והמלכה בטירה המלכותית שלנו. ופעם, כשמלאו לי 17 שנים, הגיע נסיך מעבר לים. הוא היה יפה תואר, עם לב זהב, ומיד התאהבנו. אבל מחשף רשע, שליט הנשרים השחורים, שחי בטירה השחורה על הסלע השחור שנמצא על אי בודד, התאהב בי גם כן. ביום האירוסים שלי לנסיך, המחשף הגיע לטירה המלכותית. הוא נכנס לאולם בזמן הנשף המלכותי, כשרקדתי עם הנסיך המקסים, והציע לי את ידו הרעה ואת ליבו השחור. כמובן שסירבתי. ואז, שליט הנשרים השחורים התרגז נורא, השמיע לחש כישוף, ואמר שיהפוך אותי למחשפה.
ושבעוד 3 שנים ו-3 חודשים תתקיים החתונה בינו לביני בטירה השחורה שלו. הנסיך התנפל עליו וניסה לתקור אותו בחרב שלו, אבל החרב נשברה, והמחשף צחק צחוק מפחיד, הסתובב על מקומו במהירות והפך ללהקת נשרים שחורים. כל אנשי החצר המלכותית ברחו מפחד, והמלך אבא שלי הסתיר אותי מתחת לגלימה הארוכה שלו. הנשרים השחורים תפסו את הנסיך והתעופפו לשמיים השחורים בצרחות מזוויות. היום ונורא, מה אני ראיתי במראה הגדולה שתלויה בארמון, מה? ששמלת הנשף הלבנה שלי הפכה לסמרטוטים. הפנים שלי התקעו. כולם, הכל קמטים. השיער שלי הפיר לגמרי. בעצם אתם רואים בעצמכם למה הפכתי. אבא שלי, המלך, ואימא שלי המלכה לא הכירו אותי. הם חשבו שאני מחשפה רעה וגרשו אותי מהארמון. הייתי עוזבת בעצמי כי כל כך פחדתי שהנסיך המקסים יחזור, יראה כמה שאני מפחידה ויפסיק לאהוב אותי. והתחלתי לרוץ עמוק, עמוק לתוך הים. מאז אותו היום, אני חיה פה לבדי. המזכרת היחידה שנותרה לי מהחיים המאושרים שהיו לזו, זאת הבת האירוסין שהעניק לי הנסיך. והנה, חלפו 3 שנים ו-3 חודשים, והגיע היום הנורא. הערב יגיעו לקחת אותי לטירתו של שליט הנשרים השחורים, שם מתקיימת החתונה שלנו. בחצות המחשף יענוד לאצבעי טבעת שחורה כסימן לברית בינינו, ואז אחזור להיראות כמו שנראיתי פעם. אבל שמה אני זקוקה ליופי ולנעורים אם אני מתחתן איתי מחשף מכוער ורשע, ולא אוכל להיות לעולם עם הנסיך המקסים שלי. והמחשפה הבודדה השתתקה בעצבות. וואו, איזה סיפור עצוב, מחתה מוניקה דמעה מקצה העין. איפה הנסיך המקסים? שאל אדם, והתאפק לא לבכות גם הוא. הנסיך? הנסיך קלו בצינוק של המחשף הרע, ענתה המחשפה. או, לא, לא, אנחנו מוכרחים לעזור לך, החליט אדם. אבל איך נמצא את הטירה של שליט הנשרים השחורים? אתם צריכים לחצות את היער הקסום, ואז לשוט דרך הים הכחול הגדול. שם, בים, על אי, יש סלע שחור, ועליו עומדת הטירה של המחשף. בטירה יש צינוק, שנמצא מאחורי 7 דלתות עם 7 מנעולים, ושם כלוא הנסיך, כבול בשלשלאות לקיר. כל המנעולים מחושפים, והמפתח אליהם נמצא אצל המחשף. רק רגע. לנו בעצמנו יש מפתח קסום שפותח כל דלת. המפתח שנתן לנו הסנאי. איזה מזל, צעק אדם בשמחה. אני מכירה את הסנאי, אמרה המחשפה. הוא זה שגילה לי שלא רחוק מהעץ שלו חיים 2 ילדים אמיצים, בן ובת, שיכולים לעזור לי. זאת אני שהעברתי לו את המפתח הקסום. איזה יופי. הפריע לי מאוד שלקחנו אותו בלי רשות מהסנאי, ועכשיו זה אומר שלא גנבנו, אמרה מוניקה. על עתירה שומרת להקת נשרים שחורים, המשיכה המחשפה. אנחנו לא פוחדים מנשרים, קטע אותה אדם. אני יורה מצוין בחץ בקשת. והוא הראה את הקשת ואת נרתיק החיצים. לא, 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 נענה המחשפה בראשה. חיצים פשוטים לא יעזרו פה. אנחנו זקוקים לחיצי כסף קסומים. איפה מוצאים חיצים כאלה? ואיך בכלל נצא מהיער המחושף הזה שחיים בו שדי יער סעירים? שאלה מוניקה. ואיך נחצה את הים הגדול אם אין לנו סירה? הוסיף אדם. אתם ילדים מיוחדים עם לב טוב. ולכן גם ביער הקסום וגם בים הגדול לבטח תפגשו חברים אמיתיים שיעזרו לכם. מי שניחן באומץ ובטוב לב תמיד מנצח. קחו את הטבעת הזו. והמחשפה הושיטה לילדים טבעת זהב עם אבן מנצנצת. מה שלא יהיה, אתם מוכרחים לתת אותה לנסיך. הוא יענוד לי אותה ויסיר את הכישוף, ואני שוב אחזור להיות נסיכה. מה? גם הטבעת קסומה? התפלאה מוניקה. כמובן שהיא קסומה. כולם יודעים שמתנה שמקבלים באהבה גדולה מיד נעשית קסומה. אבל זהו, צריך למהר, אתם צריכים להספיק להגיע לשם לפני שהשעון נדנדן חצות והמחשף יענוד לי את הטבעת שלו, אמרה המחשפה. הילדים לקחו את הטבעת הקסומה, נפרדו מהמחשפה ויצאו לדרכם. הם הלכו והלכו בשבילי היער עד שהגיעו אל מעווה היער הקסום.
ולפתע התקדרו השמיים והתכסו עננים. מבעד לעננים נראתה להקת נשרים שחורים. נדמה כי הרגישו בנוכחות הילדים, שכן שינו את כיוון מעופם והתקדמו לעבר אדם ומוניקה. אדם שלף את הקשת, מתח את החץ והרה בנשרים. החץ חתך את האוויר ופגע באחד מהם. צווחות נוראיות נשמעו וכל הלהקה כולה דעתה למטה אל הילדים. האדירות כיסו כמעט את כל השמיים ומוניקה התרפצה וסגרה את פניה מרוב פחד, נשמע צליל תרועה של קרן יער ואלפי חיצי כסף טסו אל הנשרים השחורים. רבים מהם נפלו מיד על האדמה והפכו לאבנים שחורות. אחרים נעלמו מעבר לעננים השחורים. מבעד לעצים הופיעו על סוסים לבנים ציידי היער וקשתות בידיהם. על הסוס הלבן היפה מכולם התקרב אל הילדים מנהיג ציידי היער. שלום לכם, ילדים אמיצים, שלא פוחדים להילחם אפילו בנשרים השחורים. נדמה שהגענו בזמן, אה? הגעתם בדיוק בזמן, תודה, הודתה לו מוניקה. מה אתם עושים כאן בעומק היער הקסום? שאל הצייד היער. אנחנו בדרך לים הגדול כדי להציל את הנסיך שחטף שליט הנשרים השחורים, ענה הילד. אז אתם הילדים שעליהם סיפר הסנאי? אם כך אתם צריכים למהר. הנשרים יחזרו בקרוב. הם ברחו כדי להזיק עזרה. עלו על הסוס, אנחנו נעזור לכם להגיע לים. היער עזר לילדים לעלות על הסוס, וכולם יחד חצו את היער בדהירה. הרוכבים הגיעו לקצה היער במהירות והמשיכו משם אל החוף. אנחנו צריכים לחזור, אסור להשאיר את היער ללא שמירה. אנחנו מגינים על החיות והציפורים מציידים רעים ומנשרים שחורים, אמר מנהיג ציידי היער. הנה, קחו את הקשת הזאת ואת חיצי הכסף, והם יעזרו לכם לנצח את המחשף. בהצלחה! נפרדו הציידים מהילדים ודהרו בחזרה ליער. הים היה כחול כחול, שלב לגמרי ושקוף כמו אגם קטן בתוך יער.
לא רחוק מהחוף, הם ראו ספינה ששטה אל החוף במפרשים מתוחים. על התורן התנופף דגל פיראטים, והילדים הסתכלו על הספינה המתקרבת ולא ידעו למה לצפות מהצוות שעל סיפונה. הספינה בינתיים הגיעה לחוף. על הסיפון ניצב פיראט עם רגל מעץ ונופף בידו לשלום. הילדים ענו לו בתנועת יד מאוססת. הפיראט שלשל חבל למטה וצעק בקול צרוד. קדימה! לעלות! רוחות ושדים! אנחנו לא שדים, אנחנו סתם ילדים. ובקשר לרוחות זה בטח טוב למפרשים, פתחה מוניקה, אך נקטעה על ידי הפיראט. בלי דיבורים! צריך למהר! במפרשים! הרימו עוגן! נשמע מלמעלה. הילדים הרימו את ראשם וראו על התורן טוקי צבעוני שהיה תלוי במאופך. איי קרמבה! צבח הטוקי שכנראה התעורר עם עלייתם של הילדים לסיפון ושב למצבו הרגיל. כלומר, כשהראש למעלה והרגליים למטה. כדאי לציין שהפיראט נראה כרב חובל רגיל, של ספינה רגילה. חוץ מהעניין הזה עם הרגל מעץ, הבנדנה על הראש והפיגיון על החגורה. אבל דווקא רום, המשקה החריף של הפיראטים, הוא לא שתה. הטוקי לעומת זאת, הטוקי המדהים של הספינה, כן שתה רום ושיהק, כשהוא מתנדנד על חבל מתוח. בנוסף לכך, הוא מאוד אהב לרקוד רומבה. למרות שכל הזמן נפל מסולם החבלים שלו, והוא אהב גם לקלל כמו פיראט אמיתי. תנו לי! ובקבוק של רום! דרש הטוקי ושיהק. הוא התעופף על כתפו של הפיראט והסתכל על הילדים בעין אחת. השנייה כוסתה ברטייה שחורה של פיראטים. אין לנו, הו-הו, וגם לא בקבוק רום, התפלאה מוניקה. אבל פשפשה בכיס ושלפה משהו. אבל יש לי פה במקרה כמה פיסטוקים. פיסטוקים? התפלא הטוקי, חטף מידה של מוניקה את הפיסטוקים ופיצח אותם בשמחה. לפיסטוקי הזה יש טעם הטריף, פשוט מדליק. מי שסיים לזלול, עלה למקומו על התורן, התהפך על ראשו והתחיל לנחור. להרים עוגן, פקד הפיראט וניגש בעצמו להרים את העוגן. מכיוון שהצוות שלו לא הקשיב, מהטוקי השוקור לא הייתה הרבה תועלת. הספינה פנתה באיטיות ויצאה אל הים הפתוח שהיה שלה וכחול מאוד. Thank you.
הם שטו זמן רב עד שלבסוף אגנו במפרץ נסתר באי הנשרים השחורים. זה היה המקום שבו הילדים ירדו אל הסלעים שבחוף. מוניקה העניקה לפיראט את המטפחת הלבנה שלה עם הספינה הרקומה התחולה. הוא כל כך שמח מהמתנה שמיד תלה אותה על תורן הספינה שלו במקום הדגל. נהדר! אמר הטוקי בהביטו אל הדגל החדש בעינו האחת וחזר לישון על סולם החבלים שלו. מכיוון שדגל הפיראטים השחור לא היה נחוץ יותר, החליט הפיראט להעניק אותו למוניקה. אדם קיבל את פיגיון המלאכים, כי הפיראט התכוון להשיג בעצמו פיגיון חדש בקרב הקרוב שלו. והילדים עם כל הרכוש החדש התחילו לצעוד אל הטירה. באותו הזמן, הנסיך ישב בצינוק וסבל. הוא סבל בגלל השלשלאות שקבלו אותו לקיר, ולא יכול היה לעשות שום צעד. הוא סבל מהתחב והחושך. היצורים היחידים שהפיגו לו, ולו במעט את בדידותו, היו עכברושים שבכלא, שלפעמים השאירו לו חתיכת גבינה, וגם העטלפים שהביאו לו חדשות מבחוץ, מהחופש. בדרך כלל החדשות שמסרו לו לא ניחמו אותו, והאור היחיד בחייו של האסיר האומלל היה הזיכרון אודות הנסיכה המקסימה שלו, הנשף הראשון, האירוסים. כשהתקרבו לטירה ראו ילדים חבורת יצורים אפלים שבדיוק הגיעו לחתונה של שליט הנשרים השחורים. בין היצורים האפלים הם הבחינו בזקן עם האף העקום, אותו אחד שהלשין עליהם למשמר המלכותי. הם התעטפו בדגל הפיראטים השחור כדי שלא ישימו לב אליהם והצטרפו אל החבורה שגם לבשה שחורים. איך נדע איפה כאן הוא הנסיך? שאלה מוניקה. אני ראיתי שהשומר פונה לשם ויורד למטה. נדמה לי ששם הצינוק. בואי נעקוב אחריו, הציע אדם. הם עזבו את היצורים האפלים וירדו במדרגות. אחר כך התקדמו במסדרון ארוך, שבקצה הוא ראו דלת ברזל גדולה. לא רחוק ממנה ישבו שני שומרים ששכחו מהכל והתרכזו רק במשחק קלפים. אחד ניצח והשני, כפי שאפשר לנחש, הפסיד. וזה העסיק אותם הרבה יותר ממטלות השמירה שלהם. חרש, חלפו הילדים על פניהם, פתחו את הדלת הראשונה במפתח הקסום שלהם, וירדו במדרגות נוספות. הם השתדלו לא להרעיש. הם התקדמו לצינוק, שבו, מאחורי שבע דלתות ושבעה מנעולים, סבל הנסיך. זמן רב הם נדדו מתחת לאדמה, שפתחו את המנעול ואת הדלת עד שהגיעו למטרת המסע שלהם. לבסוף, הדלת האחרונה הייתה פתוחה. והם צעדו לתוך התא של הנסיך.
כמה שהנסיך שמח. אין מילים שיתארו, אין משפטים שיספרו. הוא איבד את כל כוחו במשך 3 השנים ו3 חודשים שהיה כבול אל הקיר, שהיה נתקף שמחה לפגוש כל נפש, חיה שמוכנה לשחרר אותו מכבליו. כאן שוב עזר להם המפתח הקסום של הסנאי. השלשלאות נפלו, והנסיך היה חופשי. הילדים סיפרו לו בקצרה את קורות המסע הארוך שלהם, והבטיחו שהסוף הטוב מתקרב. מתקרב, אבל עוד לא פה. יש עוד כמה שלבים לפני הסוף, ולכן צריך למהר. כל עוד השעון לא דינדן חצות. מוניקה נתנה לנסיך את הטבעת, ואדם מוסיף והעניק לו ליתר ביטחון את פגיון הפיראטים. כמו קודם, התכסו השלושה בדגל הפיראטים וחזרו למעלה, כשהם חולפים שוב על פני השומרים ששיחקו קלפים, ואחד מהם ממשיך לנצח, והשני ממשיך להפסיד. השלושה עלו אל האולם הגדול בטירה השחורה, משם שמעו מוזיקה משונה מאוד. במרכז האולם המחשף שהיה נפוח מחשיבות עצמית, הוביל בריקוד את המחשפה. עיניה היו חסרות שמחה. כל המראה שלה אמר עצבות איומה. בינתיים התקרבו לחצות המחוגים העקומים של השעון, שאחזה בין ציפורני הציפור מפוחלצת. באולם רקדו, או מוטב לומר, התאבטו בצעדים דוחים כל היצורים האפלים שהוזמנו לחתונה. במהלך הריקוד, איש לא שם לב לנסיך שהתעטף בדגל הפיראטים, נכנס אל קהל הרוקדים. ואז, כשהמחשפה והמחשף חלפו לצידו בריקוד, ענד הנסיך את הטבעת לאצבע של המחשפה. ומיד, הבזק אדיר העיר את האולם, את כל הפרצופים המכוערים של הרוקדים, וגם את המחשף והמחשפה שניצבו במרכז האולם. אבל לא, זאת כבר לא הייתה המחשפה. הסמרטוטים הפכו לסמלת נשפים לבנה, הקמטים נעלמו, השיער היה חלק ובהיר, והוא גלש על כתפיה החשופות, והפנים היו צעירות ונהדרות. בקיצור, המחשפה באורך פלא הפכה לנסיכה מקסימה. כשהמחשף ראה מה קרה, הוא הניף את ידיו מעלה, וכל היצורים האפלים התחילו לחוג סביבו, בשערה מסחרת. הסופה גברה, התרוממה אט אט מהרצפה והפכה לאשן שחור, שהתאמר אל מחוץ לחלון, ביחד עם שליט הנשרים השחורים. מתרוקן, נותרו בו רק הנסיך, הנסיכה והילדים. הנסיך ניגש לנסיכה ונשק אותה בעדינות. אבל היה מוקדם מדי בשביל להירגע. נברח מהר לפני שהם יחזרו, צעק אדם ומשך בידה של הנסיכה. מוניקה לקחה בידה את הנסיך וכל הארבעה רצו החוצה מהטירה. בדיוק בזמן, בשמיים הופיעה להקה אדירה של נשרים שחורים ובליבה ריחף השליט המחשף. Thank you.
הלהקה דעתה מטה במהירות. היכונו לקרב, פקד אדם, והסיר מעל כתפו את הקשת ושלף את הנרתיק עם חיצי הכסף. הנסיך שלף את פגיון הפיראטי מהנדן. אדם ירה את החיצים הקסומים לשמיים והציפורים השחורות צנחו זו בזו אחר זו והפכו לאבנים שחורות. מוניקה והנסיכה אספו את האבנים האלה והעיפו אותן על הנשרים, והנסיך התנפל על הציפורים עם פגיון. אבל אדם שלף מהנרתיק את החץ האחרון, מתח אותו כמו שצריך וירה בשליט הנשרים השחורים. החץ פגע ישר בלב השחור של המחשף, שנפל ונחבט באדמה. לאט לאט מול כולם הוא מת מפצעיו והפך לאבן שחורה ומכוערת. באותו רגע כל הנשרים שנותרו נפלו על האדמה והפכו לאבנים שחורות. יש! ניצחנו! צעקו כולם, ולא היה קץ לשמחתם. הארבעה חזו ידיים ורצו יחד אל הרציף הנסתר, שם חיכתה להם ספינת הפיראטים. הפיראט הרים עוגן ויצא אל הים הפתוח השלב והנהדר. הדרך חזרה עברה ללא הסתבכויות. הנסיך והנסיכה עמדו על הסיפון ואחזו ידיים כשמביטים ישר בעיניים. נדמה כאילו לא הבחינו באיש מהסובבים. הילדים אפילו השתעממו קצת. לשמחתם, מלבד הנסיך והנסיכה היו גם פיראטים על הסיפון. הם שרו שירי ים עליזים שלימדו אותם הפיראטים. התוקי שר, או שר בקול שני, שיהק ורקד רומבה, רומבה רומבה! והזמן חלף בלי שהרגישו, ועד מהרה הם מגנו בחוף. שם חיכו להם ציידי היער שהושיבו את הילדים על סוסים לבנים והובילו אל הנסיך והנסיכה את הסוס הלבן היפה ביותר שהיה להם. הנסיך קפץ אל האוכף, הושיב את הנסיכה וחיבק אותה ברכות. זוכרת? זה כמו בתמונה שראינו במגדל השעון, אמר האדם למוניקה. וכולם דהרו ביחד אל טירת המלך. כמה שמחו המלך והמלכה. הקרוזים מיד בישרו לעם על חזרתם המשמחת של הנסיך והנסיכה. מהדגלים הצבעוניים הוסרו כל סרטי האבל השחורים. כל יושבי הטירה צהלו וחגגו. המלך והמלכה ערכו נשף חתונה גדול, והאורחים הנכבדים ביותר בנשף היו אדם ומוניקה. אדם קיבל קשת חדשה וחיצי כסף, ומוניקה קיבלה טבעת זהב עם יהלום אמיתי. הכל היה פשוט נהדר, והמלך עשה משתה מיוחד במינו והזמין אורחים רבים מכל קצוות תבל. אבל הילדים היו צריכים לחזור הביתה, ולכן אחרי שטעמו מעוגת החתונה יצאו מהאולם בלי שאיש ירגיש, רצו לרחוב ופנו אל מגדל השעון. הדלת לא הייתה נעולה. הילדים נכנסו ועלו במדרגות הלולייניות הישר אל החדר שכבר הכירו, זה עם השעון. איך שהחדר השתנה, התמונה עם הפרש נעלמה. גם הציורים הצבעוניים שעל הזכוכית עם האנשים בבגדים העתיקים והצדדיות של הציפורים השחורות, הכל נעלם. קרני שמש עטת חדרו מבעד לזכוכיות מכוסות האבק. שם למעלה, רק מנגנון השעון הענק נותר במקומו. הסתובבו בחריקה גלגלי השיניים והתנודדה מטוטלת כבדה. מעניין מה השעה עכשיו, שאלה מוניקה. היא לא הצליחה לראות את המספרים. לוח המחוגים הרי נמצא מחוץ למיטה. אוי, בטח כבר מחפשים אותנו. בואי נרוץ, פקד אדם, והילדים רצו אל אותה דלת שדרכה נכנסו הבוקר לחדר הזה. המדרגות הלולייניות היו במקום והילדים רצו למטה. בחוץ עדיין זרחה השמש במלואה. סוף סוף אנחנו בבית. בוא נחזיר את המפתח לסנאי, הציעה מוניקה. אדם פשפש בכיסים ולא מצא את המפתח. אוי, אולי הפלתי אותו בטעות כשברחנו מהטירה של שליט הנשרים השחורים, הוא חשב, ואפילו נעצב לליבו שכן תכנן לפתוח באמצעותו את התיבה של סבא. האמת היא שכבר לא היה צורך במפתח. המלך העניק לו במתנה קשת אמיתית ונרתיק עם חיצי כסף. אבל הפתעה נוספה חיכתה להם בהמשך. כשהגיעו הילדים אל עץ האלון, לא ראו בו שום חור ושום בית של סנאי. האלון היה, והחור לא. רק סנאי פרוותי וגדול ישב על הענף. הוא אחז בידיו חצי תפוח גדול, ועיניו נצצו ברמומיות כשהוא הביט בילדים. הם שוב התפלו, אבל לא לזמן רב, כי השעון דינדן שלוש באותו הרגע. אני חייבת לרוץ, אני מוכרחה להתכונן לפני שהאורחים באים, אמרה מוניקה. הרי היום יום ההולדת שלי, ותכננתי להכין עוגת מלאכים אמיתית. אני אחכה לך בבית, אדם, הרי אתה הנסיך שלי, נכון? נכון, נסיכה שלי, אמר אדם, ונשק את מוניקה בלחי. נתראה בערב, מוניקה. והילדים נפרדו זה מזו ורצו, כל אחד לביתו. ועכשיו...
לכו לישון ילדים, אמר אבא. רגע, זאת בכלל לא אגדה. אמא תמיד מספרת לנו אגדות, אמר אדם, והסתיר טוב יותר מתחת לכרית את מרתיק חיצי הכסף שהעניק לו סבא. ואתה סיפרת לנו סיפור אמיתי שקרה לסבא, לסבא שלנו כשהוא היה קטן, נכון? כי גם לסבא קוראים אדם, נכון? כן, וזה גם הסיפור שקרה לסבתא כשהייתה קטנה, אמרה מוניקה, ומששה הייתה בעת הזהב של סבתא שהחביאה מתחת הכרית. כי גם לה קוראים מוניקה, נכון? צדקתם, זה סיפור אמיתי לגמרי, אמר אבא. ביקשתם אגדה של אבא, לא? אז הנה, סיפרתי לכם אגדה אמיתית מהסוג שאבא מספר. זאת אגדה בדיוק סיפר לי אבא שלי, סבא שלכם. כשאגדל ואין נסיך, גם אני אתחתן עם נסיכה. אפילו אם יהפכו אותה למכשפה, אמר אדם בקול מנומנם. ואני אוהב נסיך מקסים, ואתחתן איתו. אפילו אם אני אצטרך להציל אותו מהצינוק בשביל זה. מלמלה מוניקה בעיניים עצומות. לילה טוב, נסיך ונסיכה יקרים שלי. לחש אבא, נשק את הילדים, קיבה את האור, ויצא מחדר הילדים, כשהוא סוגר מאחוריו את הדלת, בשקט, בשקט.